אנחנו פה בארץ הקודש, ראינו כמה וכמה מקרים שהיו לקידוש השם גדול, אנשים שלא היו מאמינים. היה סיפור במושב קוממיות, שהיה שם יהודי אחד ששמע את העניין של חומרה, של עבודה בשביעית, הוא החליט שהוא לא עובד. כל החברים שלו בקיבוץ, במושב הזה, קצת חקרו עליו, תגיד לי, אתה רציני, מה אתה עושה? כולם זרו והשקו וחרשו, אבל בסופו של דבר כמעט לא יצא להם יבול. אבל הוא שהמתין ולא עבד בשביעית, אחר כך שהוא עבד בשנה שאחרי, יצא לו תבועה, שבזמן שלא היה להם תבועה, מה שהוא גידל שם, אני חושב שזה היה פרסקים, המחיר שלו נהיה גבוה מאוד, כי היה ביקוש בשוק ולא היה היצע, ולכן הוא הרוויח על כל השנים שכביכול הוא הפסיד. היה קידוש השם גדול בזה. ועוד מקרה אחד שבעורלה, אחד שגידל באיזה קיבוץ, ושלוש שנים יש לו פירות, והוא זורק אותם. אמרו לחברים, תגיד, אתה נורמלי? מה אתה עושה? והוא לא הסכים. לאחר מכן, גם אותו דבר קרה איזה סיפור, והוא הרוויח בגדול בזמן החברים שלו שהם הפסידו. אז אנחנו ראינו את זה בחוש, איך הקדוש ברוך הוא נותן שפע לאדם שמאמין, צריך אמונה, זה לא פשוט. אין לך אף אחד, כמו שאמרנו, אין אחד שתומך בך, אתה יושב בבית, וזהו. אז למה התורה הביאה דווקא את העניין של שמיטה? כמו העניין של שמיטה, שאדם בעצם יושב בלי הבנה. חרשתי ועבדתי 6 שנים, וצריך אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא. ככה התורה כולה, יש הרבה דברים שלא מובנים לנו, אנחנו צריכים לדעת שבלי אמונה פשוטה בבורא, אתה לא יכול להגיע. רק מבאר, אתה יכול להגיע לבחוקותיי. באר זה עניין של השמיטה, רק אדם שיודע לשמוט עצמו, אדם שיודע להגיע ולהבין שהכל רק ממנו יתברך ובאמונה שלמה, רק הוא יגיע, יכול להגיע לבחוקותיי, שזה באם בחוקותיי תלכו, ומילא אתה יכול להגיע בעזרת השם לשבועות, לחג מתן תורה, כמו שצריך.